צריך לעבור דירה. כן, רק יש אנשים שאומרים, כן, אלוהים מרמז לי שאני לא יכול... לא, לא, אני לא קורא... זה בדרך כלל השאלה. אבל זה לא מה שהתכוון. זה מה שהוא התכוון. גם הוא לא התכוון, הוא צריך לדעת את זה. שמה? שכאילו אלוהים מרמז לי, שמה? כי הוא התחיל, שנייה, כי הוא התחיל את השיחה שלו, יש דברים שנראים שלא קשורים, אבל הם מובילים לאיזה משהו. הבנתי. כאילו שמשהו שמוביל אליו, אולי זה איזה סימן, משהו כזה. אני רציתי להיות את זה בדרך השלילה, לא בדרך השלילה, לא מוביל את משהו חיובי לנו. אלא שקוראים לי, שקרה לי... סימנים. קראו לי, קרה לי בחצי שנה האחרונה, בארבע שנים האחרונים, מקרים שהם... מין טעות אחת שהתחילה, ורצה של מקרים, אירועים, בוא נתחיל לזה אירועים, שכל פעם אמרו לי, זה נהיה עוד יותר קשה ועוד יותר קשה. אני יודע, זה ברור, ברור, אנחנו רואים שאתה רוצה לקחת את זה לשם. עכשיו אני יכול להגיד לך עוד דבר נוסף. עכשיו, בנחן אומר שבן אדם, יש אנשים שזה נקרא דרכי האמורי. מה זה דרכי האמורי? הוא רוצה לעשות, נגיד, לנסוע לאיפשהו, ואז הוא קם בבוקר, אם הוא רואה פקקים, הוא אומר, עזוב, אני לא צריך לנסוע לשם. זה סימן שלא צריך לנסוע לשם, נגיד בדרך. למרות שבמקור לא כתוב רואה פקקים, כתוב צבי הפסיקו. הוא הולך פתאום איזה צבי עבר, אומרה, אי אפשר זה. קיצור, נגיד משהו סימן. חתום שחור, לא דבר. רבי נחמן אומר שמי שמאמין בדברים האלה, הוא נקרא אפיקורוס. זאת אומרת, הוא לא בסדר, אין דבר כזה. אתה רוצה לנסוע, תיסע, לא רוצה לנסוע, לא אכפת לך אם עבר חתול או עבר או יש רעידת אדמה. אם האמת היא שאתה רוצה לעבור דירה, שאתה רוצה לעשות את הפעולה, תעשה אותה גם אם פרצה מלחמת העולם. אוקיי. ואם אתה לא רוצה לעשות את זה, אז מה אתה עושה את זה? מה, ורק בגלל מראש ימום, נגיד. זאת אומרת, אל תתחשב בסימנים האלה. יש לך מטרה, תתבונן אם אתה רוצה אותה כן או לא. זה נכון שהסימנים גורמים לך לבדוק אותם אם אתה רוצה או לא. אבל אין דבר כזה שסימנים הם גורמים לך. כי אם זה טוב לך, אתה עדיין צריך ללחם על זה, להשיג את זה. עד רבה, יכול להיות שזה כל כך קשה, עכשיו אני אתן עוד היבט. יכול להיות שאתה בחיים שלך, ויש לזה רק אנלוגיות נוספות, כי אני כאילו אסביר את זה בצורה מיסטית, אבל יש לזה אנלוגיות יותר ממשיות. יכול להיות שאתה בחיים שלך עשית איזה אבונות, כאילו התנהגת בצורה לא ראויה, ואם אתה תעבור דירה, זה יעשה לך טוב בחיים, אבל לא מגיע לך שתעבור דירה בגלל האבונות שעשית. לכן מנסים כאילו לבדוק כמה אתה באמת נחוש להתקדם. או כמה אתה באמת רוצה את הדבר, כי לא מיד נותנים לך, טוב, יאללה, הוא כמו בן אדם, נגיד הנשיא, נגיד שיושב בכלא, אומר, אני רוצה חנינה לצאת, אין דבר כזה, קודם כל תודה, תתנצל, זה אחר כך נשקול. ולא מיד, מה, אתה חושב שאם התנצלת ישחררו אותך, זה לא עובד ככה, זאת אומרת, ברמה הקוסמולוגית כאילו, יכול להיות שאם תעבור דירה זה דווקא יותר טוב, אבל אומרים, רגע, אבל הבן אדם הזה לא ראוי שיהיה לו טוב בכלל בחיים, לכן אנחנו נקשה עליו, נסבך לו, ונראה כמה הוא באמת נחוש לעשות סוג של שינוי בחיים שלו, כמה הוא באמת רוצה את זה. ואם אתה באמת התעקש שאתה רוצה, אז אתה תקבל את זה. אז אם יש לי סיטואציה... רגע, שנייה. באנלוגיה, בן אדם אומר, בן אדם גילה שאם הוא יצמד לאמת, יגמרו לו כל השאלות, כל החרדות, כל הסיפורים. אז הוא מנסה להצמד לאמת, והוא לא מצליח, הוא רואה שקשה לו, אומר, למה קשה לי? כי אתה עשית הרבה קשיים קודם, אתה כל חייך חיית בשקר וזה וזה, מה פתאום, פתאום נזכרת שיש איזה אמת כזאת שאתה מתקשר, תצילי אותי, מה קרה? הלו, בוא נבדוק כמה אתה באמת רוצה. עכשיו תבוא את המסלול מכשולים, ואז... זה, לא, כי מה שאמרתי לו זה יותר קוסמולוגי, אז מה שאני מסביר זה מדויק, נניח שזה מדויק, זה כסיבתיות, אם בן אדם מתרגל כל חייו לחשוב בצורה מסוימת, פתאום הוא אומר, אני רוצה לחשוב בצורה אחרת, למה לא מצליח? עכשיו נזכרת, אתה כל כך הרבה שנים חושב אחרת, אתה שואל למה אתה לא מצליח, אם אתה באמת רוצה, תתאמץ ותשיג. אז אתה מסביר את זה שבאמת רציתי, התאמצתי ועשיתי, וקיבלתי התאבדויות. ברגע ש... אתה לא באמת רצית, לא רצית ב-100%. רציתי ב-100%, עקוב ולך משם. אז למה אתה עדיין שם? למה רצית ב-100% כמעט? מסיבות אחרות. מאיזה סיבות תגיד? ידעתי שבתום העבודה שלי עומד להיפסק, אז אם אני אהיה שם זה רחוק. אז למה אתה נשארת שם? כי אני צריך למצוא מי שיחליף אותי. אבל אם בכל מקרה החלטת שאתה רוצה לעזור, אז תעזור. חשבתי שאני רוצה, פרסמתי דירה להשכרה. רגע, זו דירה שלך לצורך? לא, זו דירה שאני מזכיר ואני צריך...
מה בא למצוא מזכיר דרך כלל? הסוחר? סוחר בעיה, במקום שלי גר בעיה, בכפר ים, ברחוב, באולברג בעיה. לא בהכרח. לא בהכרח, לא בהכרח, וזה מקום הכי יפה בארץ, זה אחד הזכות הכי מדהימים שיש על ים, ופילת חמד, ג'קוזי, בריכה, מה שאתה רוצה. כל מה שבאדם רוצה יהיה שם. אבל תלוי מה. רגע, ואנשים סביבך כן סוחרים דירות או שרק אצלך? כל הזמן, דירות שם מתחלפות כל הזמן. יפה. יש לי עכשיו אני מזכיר, בא לזכיר את הדירה, בא אחד, אומר רוצה, אחרי הזמן מתחלף, בא, לא בא איזה שבועות או רוצה. רגע, אתה אומר ששלושה אנשים ניסו להיכנס וביטלו לך? כן, כל אחד בסיבותיו. עכשיו, כמה אנשים בעיקרון רצו להיכנס? לא, יש ביניהם קשר, אתה יודע מה הקשר? ששלושתם בקשו אותך. כן. זה קשר. עכשיו, אולי יכול להיות שפשוט... אתה לא זהית את האנשים הנכונים, כאילו אתה... מישהו אמר לך מילה, מה זה אמר לך מילה? אתה יודע, תכתים אותו, תיקח צ'ק, תיקח פיקדון, משהו. זה לא דירה של דירה של... אבל עדיין, אתה מזכיר אותה? אני מזכיר. אתה הולך להעביר חוזה למישהו אחר? כן. אז תיקח משהו מראש. זה סיפור כזה ש... כבר מישהי שכבר רצתה, ואמרה שהיא רוצה, כן? הלכה בא מישהו אחד שגם אמרה שהיא רוצה. והזכחתי לה שנייה, כן? אז פספסת את הקודמת. ואז הלכת על הבעל הבית, חתמה על חוזה, הכל זה, בינתיים באה שנייה, מה היו לעוצר, אבל לא, סליחה, כבר הסכמתי לה אחת, כן? זו ששכה את הבעל הבית, ביטלה את ההסכם. למה? אני מסביר לך למה עכשיו. מי? אתה רוצה לדעת? לא, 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 הסיבה פשוטה. למה העסקה הזאת נדפקה? לא בגלל הסוחרת, בגלל שאתם לא ניהלתם אותה נכון, כי לא לקחת מן הכסף מראש. בעל הבית, אתה אומר, צ'ק עם הכל. נו, אז מה אכפת לך, אם הוא לקח צ'קים... הוא אמר לה, תקשיבי, אני רוצה שתגידי לי שאתה חוב, ותביא לי כל מיני... והיא הביאה לו? והיא לא הביאה לו, אז כל זמן שהיא לא הביאה לו, אז לא נחתם החוזר, אז למה ביטלת את הקודמת? לא, כשהקודמת השנייה, הראשונה הבאה, אמרתי, תקשיבי, סיגלנו לי מהראשי, אם אין זו, ואז אי אפשר לזו, ואז היא סחקה במקום אחר. אבל זה לא... אנחנו הולכים לסגור לבית. סליחה, מה שאני רוצה ביום, ברגע שדחפתי להזכיר את הדירה ורציתי מאוד ואפילו הוזקתי במחיר, הורדתי במחיר, יצאתי משם, הייתה יוצאת משם וקודם דחפתי והורדתי במחיר והייתי פתושבתי על זה ותושבתי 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 לא הצלחתי להזכיר את הדירה ברגע שעזבתי את זה והשארתי את הדירה מפורסמת ביד שתיים אוקיי והנהגתי לזה ואמרתי יאללה יבוא אוקיי יבוא, לא יבוא, אני לא נכנס למרדף הזה שהיה לי אותה אחת שיצרה אצלי. שמה בבקשה. כן, אוקיי. שיצרה אצלי בלגן רציני מאוד. נכנסה אותה לבירה, ואני יצאתי, ואני לא עשיתי לה מהלבית, היא לא רצתה לפעול את הבירה, יצרה לי בלגן, לא מצטרה, לא מצטרה פרטים שם. ברגע שהיא עזבה בהלכה, והייתי צריך להזכיר דירה, כשעשית את הדירה, כי אני רוצה לצאת משם, כן? נו, ובסוף, הצלחת להזכיר אותה? לא, נכון? נכון. את אומרת שגם ששחררת זה לא עזר לך, נכון? לא, שחררתי זה לדבר. אבל בסוף הזכרת אותה? כן, הזכרת אותה, עכשיו אני צריך... נו, אז הזכרת אותה, אז מה השאלה לך מלכתחילה? לא, הזכרת אותה. אני מדבר על התהליך. למה אני צריך לעבור את כל ה... למה אני צריך לעבור את כל הוויה דולורות הזה? כולה בלהזכיר דירה. קודם כל לא היית צריך. תראה, אני רוצה להגיד משהו. למה אני מנסה להיכנס איתו לגבי החוזה, אם הוא לקח ערבון, לא לקח ערבון, למה זה חשוב? כי אני רוצה להגיד לו מה המכנה המשותף בין כל האנשים שהבריזו לו. המכנה המשותף זה צורת ההתנהלות שלו. הכי קל להגיד, תקשיב, הכל מאלוהים, מצליח, לא מצליח, כן מצליח, אני לא יודע למה, מיסטי כזה. יותר הגיוני פשוט לקחת אחריות. יכול להיות שהסיבה שזה נדפק לך כל המהלך הזה, זה בגלל שאתה פשוט... לא היית מספיק מקצועי באיך להזכיר דירה. זה פתרון, זה פשוט, זה תשובה יותר פשוטה בכל מיני פתרונות מיסטיים. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. ברגע שבאים אליך 10 אנשים, ואתה לא מזהה את הבן אדם הנכון שהוא הכי רציני לסגור את העסקה, אז אתה יכול להגיד, טוב, זה לא בגללי בכלל, זה אלוהים מנסה לדפוק אותי משהו, ואתה יכול להגיד, לא. למה? כי אני לא מספיק מקצועי לזהות את הבן אדם. אבל בסופו של דבר, הרי 3 פעמים, אנשים שלא... בחרת את הדבר לא נכון, נכון. נכון, זאת אומרת, זאת אומרת, ואני מדהים... הנה, אתה יכול לתת את הדבר לא רק זה, אם היית קולט מראש, אתה גם יכול לתת לעשות לו מבחן, להגיד לו, תביא לי כסף.
זה מבחן מאוד פשוט. אתה יודע, זה מבחן מאוד פשוט. תגיד לו, אתה רוצה את הדירה הזאת, בבקשה תביא לי עכשיו כסף. 1,000 שקל, בסדר? על החשבון. כסף, מזומן. כסף, לא צ'ק, לא כלום. כסף, אתה מביא? לא רוצה, ההוא, אתה מביא? מי מביא? נכנס. אני אומר, אתה נושא. מה שאני בעצם בא להגיד לך, שיכול להיות שהקשיים שלך נובעים מצורת התנהלות לא מספיק מקצועית. גם זה אחד מההסברים האפשריים. אתה צריך לבדוק למה התנהלת בצורה לא נכונה. כי בסופו של דבר, אם אתה רק מוריד את המחיר, זה, אתה גם משדר לסוחרים, יש פה אולי, אתה אומר לה, זה מציעה, מציעה. אומרים, רגע, אם זה מציעה, אולי יש פה איזה משהו חשוד כזה, למה הוא מוריד את המחיר? אתה מבין? אבל אם אתה עושה בצורה מקצועית, אתה אומר, תביא לי כסף, אז הוא אומר, רגע, אם הוא אומר, תביא לי כסף, כנראה שמאוד כדאי לגור פה, וזו עסקה מאוד טובה, אז הוא ירצה לגור פה. כי אתה אומר שסביבך כן שכרו דירות באותה תקופה, זה לא שאף אחד לא שכר שם דירות, בדיוק את הדירה שלך לא שכרו. יש פה סיבה, כי אתה כנראה פיקששת משהו. בצורת התנהלות, בסופו של דבר הזכרת את הדירה, למה? כי אתה יודע, גם אדם שעושה טעויות, בסוף הוא מצליח מתישהו, נכון? מה המסר שאני בא להגיד? יש פה שני דברים מהשיחה הזאת. אחד, זה שדברים קשים לך, זה לא אומר שאתה לא אמור לעשות אותם. לפעמים יכול להיות שכדי לצאת מהכלא, צריך, אתה יודע, לפרוץ את החומה, וזה שזה קשה, ואתה נתקל בהרבה קשיים לברוח מהכלא, כן? אבל זה עדיין יותר טוב לברוח. וזה שמשהו קשה, זה לא אומר שלא כדאי לעשות אותו. וגם אם אתה נתקל בקשיים, דרך אגב, נגיד, הקושי לחיות, נגיד לחיות, זה לא כן מאוד קשה, אתה יודע, כמה אתה מתאמץ כדי לחיות. אז מה אתה אומר, אם אני כל כך הרבה נתקל בקשיים, אז בוא לא נחיה. אתה אומר, לא, אני עדיין מתאמץ, צריך להיות למרות זה קשה. או נגיד להיות שמח, זה מאוד קשה, אבל אתה מתאמץ בכל זאת, נכון? כי אתה אומר, זה שזה קשה, זה למרות זה לא כדאי. אבל זה מהיבט אחד. עכשיו, מהיבט שני אני אומר, שלפעמים הסיבה שקשה לך זה פשוט בגלל שאתה חושב בצורה לא מסודרת. כי היכולת שכל כך רצית לצאת מהדירה, אז עכשיו זה גם מתחבר לך עוד דבר, שכל כך רצית לצאת מהדירה, שגם קיבלת החלטות לא נכונות לגבי אלה שסיבר לזכור את הדירה. גם זאת אופציה. קראת את החיבור, יכול להיות שהוא פשוט היה ב-אני חייב לצאת, אז בא מישהו, לך, טוב, יאללה, בוא אני נכנס. רגע, חכה, תחתים אותו, תבדוק, תראיין אותו, מי, מה, כחרבון, משהו. וכששחררת, אז פשוט באו אנשים, ולא אכפת לך, ומי שבסופו של דבר בא ראשון לחתום ושילם, וזה נכנס. זה אבל זה, תהליך יותר ארוך. הבנו את זה? אתה רוצה שאלות שאלה על הנושא הזה? לא. אוקיי. מי רוצה לשאול שאלה על הנושא הזה? כאן לך שום שאלה על הנושא הזה? אוקיי, אתה מבין איך הנושא הזה קשור אליך? אוקיי, יש פה שתי היבטים למה שדיברתי איתו. שתי היבטים, יש פה כמה היבטים למה שדיברתי איתו. בנמשל של מה שדיברתי איתו, אוקיי? היבט אחד אומר, אתה יודע למה קשה לך? נגיד בן אדם אומר, אוקיי, הבנתי על הנייר נוסחה, שאם אני חושב בצורה מסוימת, אין לי בעיות.